היי בנות, תודה שחזרתן לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני מקבלת כל כך הרבה הודעות כמו רחלי, למה הציפורניים מתרוממות לי? למה הציפורניים נשברות לי? למה הציפורניים עפות לי? יש לזה המון סיבות, אני גם נפגשת עם המון בנות בתחום שהן מאוד נפגעות מלקוחות. זה גורם להם להתייאש, זה גורם להם לפקוט, וזה גורם להם בסופו של דבר למכור את כל הציוד ביד שתיים ולפרוש מהתחום. אז החלטתי שאני יושבת ואני מדברת איתכן ואני מספרת לכן סיבות ש-99% נכון, זה בגללנו, בגלל העבודה שלנו, אבל יש אחוז אחד שזה לא בגללנו. ואת זה אתן צריכות לדעת לפני שאתן מתכווצות בכיסא כשלקוחה מתקשרת וצועקת, או כשלקוחה מגיעה ואתן חסרות אונים למה אין לה שלוש ציפורניים, למה נשברו לה, או למה יש לה התרוממות. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז בואו נעשה סדר. בואו נתחיל מה-99%. 99% מהעבודה שלנו שהלקוחה מגיעה ויש בעיות, זה בגללנו. זה בגלל שאנחנו לא עשינו עבודה טובה. אני תמיד אומרת, קודם כל זה הידיים שלנו. אז אני רוצה דווקא להתחיל מה-99%, ואם את חושבת שהכל בסדר פה, אחר כך אני אעבור ל-1%. אז ככה, כשאנחנו בונות ציפורניים, ואנחנו שמות את החומר קרוב לאור מאוד, או על האור, ולא עשינו את השיוף טוב, ולא עשינו את הסגירות טוב, ברור שזה יתרומם. האור יותר גבוה מהציפורן הטבעית, ולכן כל שלושה ימים יש צמיחה של הציפורן. ברגע שהציפורן צומחת, האקריל צומח, מתקדם יחד איתה ומתרומם, כי הוא יותר גבוה. המסגרת לא נכונה, לא טובה, ולכן הציפורן מתרוממת. ציפורן שאף על הלקוחה, זה גם קורה, ואתם לא מבינות למה. ברגע שההדבקה לא טובה, יש בה בועות, לא משנה אם תשימי כאן מלט למעלה, פלק, הכל יעוף בשלמות. ואת לא מבינה למה, עשית סגירות טובות, למה זה אף? ההדבקה לא הייתה טובה. זאת אומרת, יש סיבות למה זה קורה, סיבות מקצועיות. אבל אני רוצה שתשימי לב לדבר אחד. מספיק שלקוחה אחת חוזרת אלייך בעבודה טובה, העבודה מושלמת, יש צמיחה שקופה, הכל בסדר, הבעיה לא בך ברגע שהלקוחה הבאה חוזרת. את זה את צריכה להבין. לא להתכווץ בכיסא. את מצד אחד שמחה שזו חוזרת אלייך, והכל בסדר, והכל, והיא מבסוטית, ושלושה שבועות עברו, גם חודש עבר, והכל יושב במקום, ופתאום מגיעה הלקוחה השנייה, אחרי יום, באותו יום, עם מלא בעיות בציפורניים, ואת מתכווצת בכיסא, ואת נפגעת, ואת אחרי זה בוכה, אני יודעת, אני מכירה את זה, אני גם עברתי את זה, אבל למה? למה? אם יש לך אחת שחוזרת, מספיק אחת, את יודעת, הנה ההוכחה מול העיניים שלך שהעבודה שלך טובה. לא להיפגע כאן, כאן תחפשי את ה-1%. מה שאני הולכת באמת לספר לך, כאן משהו ב-1% לא בסדר. תזכרי, זה ה-99% וזה ה-1%. אז אם את רואה אצל מישהי שהעבודה שלך טובה, אל תתרגשי ב-1%. תהיי עם הביטחון הזה, את חייבת. אם את רוצה להחזיק מעמד בתחום, זה לא להיפגע כל שנייה ולא להישבר מזה, כי את הלכת ולמדת את התחום. את צריכה לדעת גם את הסיבות. את רואה אותי והרבה אומרות לי, הלוואי שהיה לי את הביטחון שלך רחלי, ואת אומרת מה שאת חושבת וזה. אני אומרת את זה בגלל ניסיון, בגלל הניסיון המקצועי שיש לי 15 שנה בתחום, ואתן לא מבינות כמה עבדתי בשנה הראשונה שלי, ולכן הניסיון שלי מקנה לי את הביטחון. זה לא להיות מאסטרית בתחום. אתן יודעות שאני נגד המילה הזאת כשמישהי קוראת ככה לעצמה. כולנו יכולות להיות מאסטריות. למה אני לא קוראת לעצמי מאסטרית? כולנו יכולות להיות, זה עניין של ניסיון, מיומנות, פרקטיקה. ברגע שהן חוזרות, אני מגלה את הבעיה, אני מבינה. ברגע שאת מבינה את הבעיה, כל הביטחון שלך יעלה, כי ידע זה כוח. אני לא המצאתי את זה. ברגע שאת מבינה למה, בסיבות של ה-1%, הביטחון שלך יהיה מול הלקוחה, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. ולא להתכווץ בכיסא ולהראות לה,
אוקיי, אני לא בסדר. כי כשתביני את הסיבות של ה-1%, תראי כמה את יכולה להיות עם ביטחון הרבה יותר ממה שהיית לפני שהתחלנו את הסרטון. אז בואי נעבור בעצם לסיבות של ה-1%. למה הן קורות? אז קודם כל בואי נתחיל מהשלוש סיבות עיקריות שבעצם הלקוחות חוזרות עם בעיות בציפורניים. זה התרוממות, זה שבירות וציפורניים שאפות. בואי נלך רגע להתרוממות. כשלקוחה חוזרת אליי ויש לה התרוממות בציפורניים, קודם כל אני מאבחנת, זה בכל הידיים, זאת אומרת גם ביד ימין וגם ביד שמאל יש התרוממות, אז זה אומר שהעבודה שלי לא בסדר, זה אומר שאני לא בסדר, זה ה-99%. אבל אני מאבחנת יד דומיננטית, מה זה אומר? יד ימין או יד שמאל, אם היא דומיננטית ביד שמאל, היד הזאת היא מפעילה הרבה יותר עבודה במהלך כל השלושה שבועות, במהלך החודש, במהלך השבוע, היא משתמשת ביד הזאת יותר. ברגע שמפעילים לחץ על הציפורן, האקריל מתנתק, מה שאנחנו קוראות לו מתרומם, ואת זה את צריכה להבין. סטודנטית שכותבת ומפעילה לחץ חזק עם העט ביד שהיא כותבת, האקריל מתנתק. קופאית בסופר שכל היום מתקתקת בקופה ומפעילה לחץ, יד דומיננטית היא מפעילה לחץ, אקריל התנתק. קלדנית שעובדת על מחשב במשרד, כל היום מתקתקת, כל מי שעובדת ומפעילה לחץ על הציפורניים, אקריל מתנתק. מה לעשות, זה לא בטון, זה לא בטון. ברגע שהיא גם הציפורן יותר ארוכה, היא יותר מועדת לפורענות. עכשיו אני לא מדברת באופן כללי, יש לקוחות שחוזרות שהכל בסדר, אבל יש לקוחות כאלו ואנחנו לא יודעות מי תיכנס בדלת ולמי אנחנו עכשיו עושות, ואז את מקבלת חוסר ביטחון, את רואה התרוממות, היא מתחילה לספר לך, נכנס לי פה שערות, הכל נפתח לי. אז בואי נאבחן את זה, בואי נראה אם זה את. אם אין לה בכל הידיים התרוממות, זה לא קשור אלייך. יד דומיננטית, אצבע ועמה ואגודל בדרך כלל, אלו מועדות לפורענות. כשזה קורה ואת רואה שזה כאן, את אומרת לה, מאמי, מה את עושה בחיי היום יום? מה את מפעילה לחץ? כי עובדה שיד שמאל אין לה כלום. את מבינה? כשאת יודעת לענות זה כוח. אז את יודעת איך להתמודד מול לקוחה ולא להתכווץ בכיסא, אוי ואבוי שהציפורן פה נפתחה לה ונכנסים לה שערות ומים וזה מציק לה ונפתח לה מהצד. למה נפתח לי מהצד? כל השאלות האלו, יש לך את הידע ואת הביטחון לענות לה. אז תמיד תחפשי יד דומיננטית ברגע שהיא מדברת על התרוממויות. אני זוכרת שהייתה לי לקוחה לפני המון שנים, היא הייתה עובדת במעבדה והיא הייתה אצלי הרבה זמן, וכל פעם שהיא באה, יד דומיננטית, אצבע ועמה, הציפורן בכלל הייתה אפלה, היא לא הייתה מחזיקה למעמד, וכל פעם היא הייתה מתלוננת, למה זה קורה לי? כל פעם אני משלמת לך על תיקון ציפורן. אתן יודעות, יש בונות ציפורניים שלא גובות כסף על תיקון ציפורן, ויש בונות ציפורניים שכן גובות כסף על תיקון ציפורן. מה לעשות, אני מאלו שגובות, ולכן זה קצת מציק שכל פעם צריך לשלם. אבל סליחה, מה אני צריכה לשלם? עובדה שכל הציפורניים בסדר, למה רק שני אלו? כשאת עובדת כל היום עם מבחנות במעבדה, זה מתנתק, את מפעילה לחץ, את מספרת לי כמה מבחנות ביום את עושה, וזה כל פעם, כל מילוי, כל מילוי, כל מילוי. אז את מבינה שזה לא את. בהתחלה באמת אמרתי, וואלה, כאילו לא הבנתי, בדיוק כמוך, התמימות הזאת להיכנס לתחום, או אפילו להיות בתחום, ואת את לא יודעת את התשובות, והייתי חושבת שזה בגללי, והייתי מתקנת לה על חשבוני, עד שקלטתי, רגע, חלי, מה את עושה פה? כל פעם זה קורה, ואותם ציפורניים. אז זה לא את, זה לא עבודה שלך. את מבינה? זה מה שאני רוצה להעביר לך את המסר בסרטון הזה, כדי שלא תפקי, כדי שלא תיפגי, כדי שיהיה לך את הביטחון מול הלקוחה לדבר איתה. עכשיו בואו נדבר על ציפורניים שעפות. אנחנו עדיין ב-1%, לא ב-99%, שאני חושדת שזה בגלל העבודה שלי, בגלל הידיים שלי, אני מתחילה בתחום. זה ה-1% שלא קשור אלינו. אז ציפורן שאפה, סיפרתי לכם על הטיפס, אם ההדבקה לא טובה. אתן מכירות את זה,
אני גם לפעמים הייתי עושה את זה. זה לא מתוך כוונה, אף אחד לא רוצה שהציפורניים יעופו לה. אבל כן, יש לקוחות שמשחקות עם הציפורן. מה זה אומר? הציפורן הטבעית צומחת כמור, והציפורן הבנויה צומחת ישר. ולפעמים, ככה, כשאתן מסתכלות בטלוויזיה, אתן מתחילות לעשות ככה. מתחילות לשחק. זה נפתח וזה מתחיל להיפתח עוד ועוד ועוד, עד שלמחרת היא קמה בבוקר, והיא מרימה לי טלפון, יו, רחלי, אני לא מבינה, קמתי בבוקר ועפה לי הציפורן. אין בונה ציפורניים אחת שלא מכירה את המשפט הזה. עכשיו, זה יכול לנבוע מזה, זה יכול לנבוע גם ממשהו אחר, אבל אני מדברת איתכם כרגע ספציפי על זה, שזה לא קשור אלינו. המשחק הזה כאן פותח את הציפורן מהצד. לקוחה אין לה עין מקצועית כמו שלנו. אם אני הייתי רואה את הבועה הזאת, שהיא מתחילה לפתוח את ההפרדה הזאת בין הטבעית לבנייה, הבועת אוויר הזאת, הייתי יודעת שהציפורן הזו לא תחזיק מעמד, שעוד כמה ימים היא תתעופף לה מהציפורן הטבעית. עכשיו, לקוחה אין לה עין מקצועית כמו שלנו, היא לא מבינה מה היא עושה. והיא משחקת יום ראשון מול האקס פקטור, יום שני מול הישרדות, והיא ככה משחקת, משחקת, משחקת ופותחת, ולמחרת היא מחליפה מצעים והציפורן התעופפה לה. זה משהו שאת צריכה להבין, לא כל הציפורניים עפו לה, יד מסוימת, את רואה אצבע, את רואה מה, אגודל, היא שיחקה עם זה, אז את שואלת אותה, את יודעת, זה מזכיר לי בונת ציפורניים שהתקשרה אליי והיא בכתה לי, באמת בכתה לי, ואני אראה לכם עוד הודעה שלה בסוף הסרטון. האמת שהיא מאוד דרבנה אותי לשבת ולהכין סרטון כזה, כי היא מאוד התרגשתי ממה שהיא שלחה לי, והייתן צריכות לראות איך היא בכתה, בכתה שהלקוחה הזאת התחזרה. היא כל כך כעסה שהיא בכתה מרוב עצבים. למה עצבים? כי הלקוחה סיפרה לה תוך כדי שהיא עושה ככה, שהיא מנסה להוציא את הציפורן הטבעית כי היא מפריעה לה, והיא מכניסה מספריים קטנות וגוזרת אותם. והיא הבינה, היא הבינה ישר, כי ברגע שהיא שיחקה בזה והכניסה מספריים להוציא, אז ברור שהיא פותחת, וברגע שזה מתחיל להיפתח, זה אף. אז הנה עוד סיבה, שזה לא קשור אלייך, שאת צריכה להבחן, לא להיבהל, לא להתכווץ בכיסא שלקוחה מתקשרת ואומרת לך, גם בדרך כלל הן לא מבינות, היא מתקשרת ואומרת לך, אפה לי ציפורן, והיא באה ואת רואה שהיא נשברה, היא לא אפה. אז לכן מאוד חשוב לי שתשימי לב לסיבות האלו, כדי לתת לך, להעביר לך את הביטחון ממני, שאת תוכלי לעמוד מול לקוחה ולא תפרשי מהתחום בגלל שנפגעת ממנה, בגלל שהיא ליבה אותך, אלא להסתכל לדוח בפנים ולהגיד לה בדיוק מה הייתה הבעיה, למה הציפורן הזאת התרוממה, נשברה, אפה. ואני מזכירה לך, זה כל הסיבות האלו קשורות ל-1%. אני כל הזמן אומרת את זה, כי מאוד חשוב לי גם שתבינו ש-99% זה אנחנו, זה המון. אבל ברגע שאת יודעת שאת בסדר, אני מדברת איתך כרגע רק על ה-1%. עוד סיבות שהציפורן אפה. ציפורן שהיא מאוד דקה, מאוד דקה, אתן בטח מכירות את זה, שהציפורן כמו נייר, מאוד קשה לחומר להתאפס עליה. זה לא משנה אם תחליפי בייס, זה לא משנה אם תשימי כמה טיפות של פריימר. מאוד קשה לחומר להתאפס על ציפורן מאוד דקה. ציפורן שומנית, מעיפה, מפרקת. האקריל מתנתק ממנה. זה גם סיבות שלא קשורות אלינו. את צריכה לדעת את זה כשאת רואה מישהי שחוזרת אלייך והציפורניים לא מחזיקות עליה מעמד. תסתכלי. תראי, הידע הזה שאת צוברת במהלך השנים זה ידע מאוד מאוד חשוב כדי שתאבחני כל לקוחה שחוזרת. ואת צריכה להבין שציפורן דקה וציפורן שומנית, יש איתן בעיות בבניית ציפורניים. זה מאוד מאוד חשוב לדעת את זה. אני רוצה לשתף אתכן במשהו מאוד עצוב, אבל הוא אמיתי, ואני עדיין ממשיכה בציפורניים שהן עפות. הייתה לי לקוחה והיא הייתה עושה אצלי, היא כוססת והיא הייתה עושה אצלי בנייה, מילוי, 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 מפסיקה קצת, עושה עוד פעם בנייה, מילוי, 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 ויום אחד היא באה, היא חזרה, לא להרבה זמן, התקופות שהייתה עושה הפסקה לא להרבה, היום אני יודעת גם למה היא עשתה את ההפסקות האלו, ו
זה קשה, זה קשה לי כאילו לספר את זה, אתם תכף תבינו למה. והיא באה ועשתה בנייה, ואחרי כמה ימים, 3-4 ימים, היא סימסה לי בוואטסאפ, רחלי תקשיבי, כל הציפורניים מתעופפות לי. מה כאילו קרה? היא הגיעה אליי, אני אומרת לה, אני לא מבינה מה קרה, מה עשית? אני אומרת לי, שום דבר, הכל בסדר, שינית משהו וזה, חיי יום יום, עבודה, לא, הכל אותו דבר. טוב, תקשיבו, זאת לקוחה שלי כבר הרבה זמן, 3-4 שנים. ומה אני עושה? היא שילמה לי לפני 3-4 ימים, אני לא אקח לה עוד פעם כסף, אני גם מכירה אותה. אז אמרתי לה, את יודעת מה עברת, בואי, שבי, אני אעשה לך עוד פעם, וזה עליי. טוב, עשיתי לה את הבנייה עוד פעם, אותו דבר, אותם חומרים, הכל אותו דבר, הקפדתי אפילו יותר, לא שאני לא מקפידה בפעם הראשונה, אבל עוד יותר, נתתי תשומת לב, באמת, ישבתי ועשיתי עבודה חבל על הזמן. וזהו, והיא הלכה, ותוך כמה ימים היא שוב סמסת לי בוואטסאפ, רחלי הציפורניים מתעופפות לי, אני לא מבינה מה קורה פה, אני לא יכולה ככה וזה. אמרתי לה, תקשיבי מאמי, בואי לפה. קבעתי איתה אחרי יום עבודה, באמת בערב, כדי שיהיה לי את השקט לשבת איתה, ואם צריך עוד פעם לתקן ולבנות, שאני אבין מה קורה ולא לעבוד איתה בלחץ. אני מאוד ממליצה לעשות את זה אגב. והיא הגיעה, וישבתי מולה, ואני רואה באמת שהעבודה פשוט התעופפה לה. זה כאילו הדבקתי לציפורניים, והכל טק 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 טק, כאילו אחרי חודש, הכל אף. ואני לא מבינה את זה, זה אקריל, מה יש פה לעוף? ואני יודעת מי אני, אני יודעת מה העבודה שלי, ואני אומרת לה, תקשיבי, משהו פה לא בסדר, אני לא שיניתי שום דבר, הידיים שלי לא השתנו, החומרים שלי לא השתנו, השיטת עבודה שלי לא השתנתה, השיופים, הכל אותו דבר. אני מדברת איתה, אבל מסתכלת על השולחן שלי, כאילו מה השתנה? למה אז החזיק לך ועכשיו לא? בואי נבין ביחד למה. אין כזה דבר שהלקוחה תגיד לך, לא, לא עשיתי, לא, אין שם שינוי. אם היא רוצה שאני אעזור לה, היא צריכה להיות אמיתית. היא צריכה לשתף אותי, גם אם זה משהו מאוד מאוד אישי שלה. כי תכלס, אני רוצה לעזור לה. זה לא משהו שהוא חד פעמי, שאני עושה לה ולמחרת הוא איננו. זה צריך להחזיק לה במינימום 3 שבועות. ואז התחלתי לשאול אותה שאלות. אמרתי לברת, בואי תהי כנה איתי. יש משהו בחיי היום יום ששינית? לא, מה פתאום? לא שיניתי, אתם מכירות את זה. הכל אותו דבר. עבודה, הוספת איזה עבודה, החלפת עבודה. לא, אותו דבר, הכל אותו דבר. אמרתי לה, אוקיי, אני הולכת למשהו הורמונלי. יש משהו בגוף שהשתנה? אז היא אומרת לי, מה זאת אומרת? אמרתי לה, תשמעי, אני לא יודעת. אני זוכרת אחרי שאבא שלי, זכרונו לברכה, נפטר מסרטן לפני בערך 4 שנים. אני אחרי 2 שנים מכל מה שהיה לנו הרגשתי מאוד לא טוב והלכתי לבדיקות לרופא, וזה היה לפני ראש השנה, וקיבלתי מתנות, קיבלתי בעיה בבלוטת התריס, קיבלתי את הסכרת, קיבלתי את הכולסטרול, ואני אספר לכם, חבל לכם על הזמן, מתנות לראש השנה, כפרת עוונות. ואמרתי לה, סיפרתי לה את זה, ואמרתי לה, תקשיבי, אי אפשר לדעת, כאילו, משהו הורמונלי, אני בסטרס, יש לי חדשקונים. אני גם לא המצאתי את זה, מישהי שהיא בסטרס מאוד חזק, השערות עלולות לנשור. אתן יכולות לעשות גוגל ולבדוק כמה אנשים עם מצבי לחץ, זה השפיע על השיער שלהם. כאילו, זה לא משהו שאני ממציאה, הגוף דוחה את הבנייה. עכשיו, השאלה מה? אז אני לא מחטטת ללקוחות, אני אפילו את השם משפחה לא שואלת. הן מספרות לי, הן משתפות אותי, כן, וגם אני ממליצה גם ככה לכן. אני לא חוקרת, אני לא נכנסת לחיים האינטימיים והאישיים שלהם. ואז היא שתקה, ואמרתי לה, יש איזה מחלה וזה, והיא שתקה. אומרת לכם, יש לי מה זה צמרמורת. ואז היא לקחה את היד שלה, והיא עשתה ככה. והיא הרימה את הפאה, וראיתי כאן קרחת, והיא החזירה את הפאה. ווואי, איזה צמרמורת יש לי. ואני הסתכלתי ככה, והיא אומרת לי, אני עוברת טיפולים כימותרפים. ואני הייתי עמומה מהחשיפה הזאת, זה משהו מאוד אישי. והתעשתתי מהר, ואמרתי לה, אז את מבינה, הגוף דוחה את הבנייה. הוא לא מקבל את הבנייה, כי תסתכלי, זה עבד, את לא לקוחה חדשה שלי, הייתי עושה לך כל הזמן והכל בסדר.
משהו לא בסדר, אני יודעת, אני מבינה את זה, לא יכול להיות שאני אעשה פעמיים בנייה והציפורניים יתעופפו לך. אני לא יצאתי עכשיו מבית ספר. אתן מבינות, אתן מבינות מה זה ידע, זה כוח, על זה אני מדברת איתכן. שכחתי מה אני רוצה להגיד, יאללה. זה כאילו להיזכר בזה, כאילו זה היה אתמול, מרוב שהייתי בהלם. כמובן שהיא לא עשתה שוב, אני שכנעתי אותה לא לעשות, כי מה, מי משלם עכשיו גם כן? לא חבל על הכסף, על הזמן שלה, על האכזבה שלה. למה? אמרתי לה, תמרחי לה, תראי אסתטית, מסודרת, אל תוציא את הכסף יותר אצלי. כי אני אומרת לך את האמת, זה לא יחזיק, חבל על הכסף. אז זה בעצם, אני רוצה להחזיר אתכם לבעיות הורמונליות בגוף, שיש מצבים שהציפורניים לא מחזיקות. וזה קיצון, זה ממש קיצון. אבל בואו נראה לכם עוד קיצון. אני לפני 15 שנה שקלתי מידה 48 ועשיתי דיאטה מאוד חזקה. מאוד חזקה, וירדתי למידת מכנסיים 36. אז אתן מבינות שהיה שם משהו לא טבעי. זה לא שירדתי למידת מכנסיים 42 או 40. אני כל החיים נלחמת בדיאטה, אבל הפעם קיבלתי את הקריזה והחלטתי שאני עושה דיאטה. ואני לא ממליצה על הדיאטה שלי, אני גם לא אגיד לכם מה עשיתי, אבל אלו התוצאות, מה שאתן רואות. ובזמן הדיאטה הזאת, אני לא זוכרת איזה מידת מכנסיים הייתי, 38-40, החלטתי שאני עושה לעצמי ציפורניים בשפיץ, סטליטו, ארוכות. תקשיבו, אם מישהי אחרת הייתה מספרת לי את זה, לא הייתי מאמינה לה. לא הייתי מאמינה לה. אבל אני עשיתי את זה לעצמי וראיתי את זה בעיניים שלי. כל מה שעשיתי התנתק אחרי בערך שעה, שעתיים, שלוש. לא תגידו שלושה ימים, לא תגידו שבוע. וואי, התייבשתי רגע. לא התנתק לי אחרי כמה ימים, ממש תוך זמן קצר במכון שישבתי, הציפורניים התנתקו. מה זה אומר? עשיתי לעצמי מיד ציפורניים משולבת רגיל. אחרי שעה, שעתיים, פתאום אני רואה את המסגרת הלבנה הזאת, אתן מכירות אותה, שלקוחה חוזרת אחרי שלושה שבועות ואתן רואות שזה התרוממות? לי זה קרה תוך כמה שעות. עשיתי אחר כך בטבילה, פירקתי את זה כי זה ממש כמו, כאילו הכל מתפרק לי, כאילו לגו. עשיתי בטבילה, עשיתי בתבנית, עשיתי בג'ל. מה שלא עשיתי, הכל התפרק לי. ולא הבנתי למה. אחרי שסיימתי את הדיאטה, והתאפסתי על עצמי, וחזרתי ככה בהדרגה גם לאכול בצורה מסודרת, עשיתי לעצמי שוב ציפורניים, וזה החזיק לי קצת יותר זמן משעה שעתיים. מצבים קיצוניים, מחלות, שינויים הורמונליים בגוף, הגוף דוחה את הבנייה. תשאלו, תחקרו. כשיש לך לקוחה אחת שחוזרת טוב והשנייה לא חוזרת טוב, ואת יודעת שאת עובדת טוב, את רואה את ההוכחה מול העיניים שלך. אסור לך להתכווץ פה, אסור לך לחשוש, אסור לך לפקוט, אסור לך להגיד לעצמך, וואלה, אני לא יודעת לעבוד, אני פורשת מהתחום. לא! על מה ולמה? למה? אם יש לך אחת שחוזרת טוב, זה מה שאני רוצה להעביר לך בסרטון הזה. שתפקחי את העיניים ותגידי לעצמך, רגע, אני רוצה רגע להתאפס ולהבין לאן אני הולכת מכאן. כל לקוחה שתבוא אני אתחיל לפקוט, אני אתחיל להיפגע. את צריכה לראות למה. כשתביני את הלמה, את תהיה עם הרבה יותר ביטחון. עכשיו אני רוצה לשתף אתכן בעוד משהו מאוד מאוד חשוב. שבונה ציפורניים, אני אראה לכם על המסך גם כן, בונה ציפורניים, איפה היא שלחה לי את זה? בונה ציפורניים שלחה לי, אתן לא מאמינות, טוב, אתן בטח לא רואות בגלל האור, זה מסנבר, אז אני אראה לכם מיד על המסך. זו תמונה של בונה ציפורניים מהממת, שכל הזמן הייתה נפגעת. מלקוחות וחושבת שהעבודה שלה לא טובה וכל לקוחה הייתה אומרת לה משהו. אתן יודעות מה מעצבן אותי בלקוחות האלו שלה? של הבחורה הטובה והמקסימה הזאת שהן היו צועקות עליה, הן היו משפילות אותה, הן היו פוגעות בה וחוזרות לעשות מילוי. תגידי לי, אם היית לקוחה והבונת ציפורניים שלך לא עובדת נכון וכל פעם משהו לא בסדר, את היית חוזרת אליה למילוי?
למה הן חוזרות אליה למילוי? למה? אני רוצה להבין למה. אם היא לא טובה, למה אתן חזרתן אליה למילוי? והודעתי אותה כל הזמן, כל הזמן. פשוט נגעה לי בלב, אישה כל כך טובה, משפחה, ילדים, זה הפרנסה שלה. היא כל כך מתאמצת, היא כל כך נותנת, הרבה פעמים ללא תשלום, היא לא מתחשבת, מתחשבת כאילו בתיקונים של ציפורניים, בקישוטים, לא גובה. כל כך נותנת את הנשמה, אם אני הייתי לקוחה, הייתי רוצה שהיא תהיה הבונת ציפורניים שלי. אחת כזאת, להפך, הייתי מרימה אותה. היה כואב לי להגיד לה, אפילו אם זה היה נגרם בגללה, היה כואב לי להגיד לה, רק לתת לה את הביטחון, שתמשיך ולא תפסיק. וכשהלקוחה הזאת חזרה אליה, היא לא מאמינה שזה שלה. וזה, זה בום לפרצוף. זה צריך להראות שהנה אני כן עובדת טוב. אם זאת חוזרת מושלם, לא מעניין אותי איך זאת חוזרת. אני עכשיו אשב ואבדוק מה הסיבות שגרמו לה לחזור ככה. זה לא בגללי, זה לא בגלל הידיים שלי, ואת זה אני רוצה לתת לך. תסתכלו, תראו את ה... תראו מה היא כותבת לי. רחלי מאמי, לקוחה באה אליי אחרי חודשיים! חודשיים! בא לי לצעוק שכל העולם ישמע את זה. רחלי מאמי, לקוחה באה אליי אחרי חודשיים. תראי תוצאות, אני בשוק, לא ידעתי שזה אפשרי, ותראי איך היא יצאה ממני, ביקשה משהו מיוחד ועשיתי לה, ואני בשוק. תראו מה זה, תראו כמה זה מרגש, ואני לא מאמינה שאני מתרגשת בגלל ציפורניים, אבל מגיע לה, כל כך כל כך מגיע לה, מגיע לה על כל הדמעות ועל כל הבכי, יש תוצאות בסוף, יש פירות בסוף לכל הדבר הזה. תראו מה זה, תראו איזה עבודה. כאילו אני כשאני קיבלתי את ההודעה הזאת, אתם לא יודעת מה זה עשה לי. אני הסתכלתי ככה, יו, כאילו אם הייתה לידי הייתי מחבקת אותה. אז אפשר, אפשר לא לפרוש מהתחום ולא להישבר ולא לחשוש מלקוחה שמגיעה וצועקת. אם יש לכן את הידע, אתן יודעות מה לענות לה. אז וואי, כמה התרגשתי בסרטון הזה. אבל היה חשוב לי להעביר את המסר הזה, באמת שכל אחת תקבל את הביטחון הזה, שעוד פעם אני אחזור על זה. יש לה 99%, אבל יש גם את ה-1%. אל תשכחי אותו. בבקשה, אל תשכחי אותו. את תראי כמה ההרגשה שלך והביטחון שלך יהיו הרבה יותר גבוהים ממה שהם היו עד עכשיו. זהו בנות, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון והועלתי לכן ובאמת נתתי לכן ערך מוסף לכל הנושא הזה של למה זה התרומם ולמה זה נשבר ולמה זה אף, שלא תשכחו את זה. אני באמת נותנת לכן את הנשמה ואת הלב רק כדי שתתפרנסו בכבוד ולא תפרשו מהתחום. אני הייתי מספיק חזקה לפני 15 שנה, אבל אם את לא כל כך חזקה ואת נפגעת ואת מרגישה שאת לא מסוגלת יותר, תזכרי את המילים שלי, תזכרי אותם, כי לא תמיד את אשמה. אז תודה שצפיתן, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.